טוב, רבותיי היקרים, האמת שאני תכננתי לדבר מעיקרה בעניינים אחרים, אבל מהשמיים דורשים מאיתנו לדבר כרגע בענייני דיומא, במצב המורכב שאנחנו נמצאים בו כרגע. יש קצת רעשים ככה. במצב המורכב מאוד, רבותיי, שאנחנו נמצאים, אני אגיד לכם את האמת, אני לא רציתי לדבר כל כך. למה? קשה לדבר. זה לא פשוט. יש פה הרבה דברים מורכבים מאוד ודברים רגישים מאוד, שצריך ממש ממש זהירות מרבית על כל מילה שמוציאים מהפה. ולכן גם בשבת עצמה, שכבר הגיעו כל מיני שמועות ופנו אליי אנשים ביום השבת עצמו, שקראו להם מהצבא, אז הגיעו אליהם, שאלו אותי אם מותר לפתוח את הטלפון, מותר לעלות, רצו לדעת איך להתנהל. ואמרנו להם בעזרת השם יתברך מה מותר ומה אסור, אבל מאוד היה חשוב לי שלא כל אחד ידבר בדברים שהוא לא יודע עליהם שום דבר עדיין, ולא להיות ניזונים משמועות, שזה בדרך כלל לא מוסיף, רק גורע. וגם לאחר מכן שיתגלו יותר ויותר הדברים הנוראים שעוברים עלינו בימים האחרונים, מאוד חשוב, רבותיי, שלא ישר כל אחד יקפוץ ויתחיל להגיד כל מיני סיסמאות ותיאוריות כאלו ואחרות. קודם כל, מתון מתון. אדם צריך הרבה הרבה חשיבה והתבוננות על דברים לפני שהוא מדבר, לפני שהוא מביע איזושהי מחשבה או דעה, אפילו אם נראה לו שבאותו רגע היא צודקת. אנחנו נמצאים, רבותיי, בדור שחשוב מאוד להדגיש את הדברים הללו. יש הרבה אנשים שמיד כותבים כל מיני דברים, והיום יש אנשים שיש להם כל מיני את הפלאפונים האלו והאחרים, אז כל אחד כותב תגובות כאלו ואחרות שרובם מיותרות לחלוטין. לא פשוט. ברגע שיש חיי אדם של אחינו ובשרנו, שבעוונותינו הרבים לא הצלחנו למתק את הגזרה הזאת, אז המשכיל בעת ההיא ידום. מאוד חשוב, רבותיי, ובטח ובטח שבאדם לא ידבר בדברים שהוא לא מבין בהם כלום. יום ראשון היה לי ברית באילת. סיפרתי את זה עכשיו גם בשיעור הקודם, לפני שבאתי לפה. אז טסנו וחזרנו באותו יום, השתדלנו לעשות מה שאפשר לתועלת המצב ולתועלת עם ישראל. אז בדרך הזו יש נהג אוטובוס שהוא מסיע מהמטוס לטרמינל, אז אני שומע שהוא מדבר שם עם אנשים. אני הייתי כובש את עזה והייתי מחלק אותה לשלושה חלקים וכולי. אני חושב לעצמי, תסתכל טוב על הדרך שלא תעשה, באוטובוס בקושי אתה יודע לנסוע, עכשיו אתה מדבר איתנו, כאילו אתה, אני הייתי מחלק אותה והייתי עושה והייתי מנפה, וכל אחד מדבר. אבל רבותיי, אני אגיד לכם דבר שהוא
טיפה קשה, אבל אני רואה לנכון להגיד את זה. בעיניי, אותו נהג אוטובוס ואותו אחד שמצלמים אותו, או שהוא מצלם את עצמו, למה שנקרא, אני ברוך השם אין לי את המכשירים האלה, אבל אנחנו מעורים עם, הרבה עם הציבור, מכל השכבות ומכל הסוגים. הם מספרים לי ומראים לי ואומרים לי, ומעדכנים אותי בכל הדברים. אז בעיניי אותו אחד שמצלם את עצמו, שמצלמים אותו וכו', ועולה למה שנקרא, יש איזה משהו, סרטונים קצרים כאלה, הם קוראים לזה טיק טוק או לא יודע, כל מיני דברים כאלו. והוא מתחיל להפריח סיסמאות, ועכשיו אנחנו בגוג ומגוג, ועכשיו אנחנו זה, ועוד מעט יהיה ככה וזה. עדיף לי הנהג אוטובוס הזה מהקשקשן שמדבר שם. מה אתה מקשקש? מה אתה מדבר בדברים שאתה לא מבין בכלל? מה, אבל אין גוג ומגוג, אין זה? יש הכל. יש תורה, יש נביאים, הכל אמת ודבריהם אמת, ודבר אחד מדבריהם לא נפל ארצה. אבל מי יודע את הסדר ואיך ומה וכמה ומתי זה יהיה הסוף ומתי זה לא הסוף? קבלה בידינו מהגרה, שמי שיודע לא מדבר, ומי שמדבר הוא לא יודע. בואו אני אראה לכם דברים מפורשים ברמב״ם, וזה הקדמה למה שאני רוצה לומר, כי תכף אני רוצה לדבר בסייעתא דשמיא על מה שכן צריך לדבר ומה כן אפשר לעשות ומה כן יכול להועיל, ולא להפריח כל מיני דברים שאין בהם שום נפקמינה, אלא אך ורק להכניס פחד ודמיונות לאנשים. הרמב״ם כותב בהלכות מלכים ומלחמות בפרק י"ב, כל אחד יכול לפתוח לראות את זה בפנים. הרמב״ם אומר מפורש שכל באדם צריך להאמין במשיח וצריך לחכות לו שיבוא. הוא אומר את זה, אני אתחיל איתכם קצת לפני. פרק 11 מלכות מלכים, הלכה א', כותב רבנו הרמב״ם, המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות דוד ליושנה, לממשלה הראשונה. הוא בונה המקדש, הוא מקבץ נבחי ישראל, וחוזרים כל המשפטים בימיו כשהיו מקודם וכו'. אז כותב הרמב״ם, וכל מי שאינו מאמין בו, או מי שאינו מחכה לביאתו, לא בשאר נביאים בלבד הוא כופר, אלא בתורה ובמשה רבינו, שהרי התורה העידה עליו, שנאמר, ושב השם אלוהיך את שבותיך וריחמך ושב יקבצך וכו'. אם יהיה נדחך בקצה השמיים, שם יקבצך וכו', והביאך השם. ואלו הדברים המפורשים בתורה, הם כוללים כל הדברים שנאמרו על ידי כל הנביאים וכו'. לאחר מכן, בפרק 12, כותב רבנו הרמב״ם, ייראה מפשוטן של דברי הנביאים שבתחילת ימות המשיח תהיה מלחמת גוג ומגוג, ושקודם מלחמת גוג ומגוג יעמוד נביא ליישר ישראל ולהכין ליבם, שנאמר הנה אנוכי שולח לכם את אליה וכו'. ואינו בא לא לטמא את הטהור ולא לטהר הטמא ולא לפסול אנשים שהם בחזקת כשרות ולא להכשיר מי שהוחזקו פסולים, אלא לשום שלום בעולם, שנאמר וישיב לבבות על בנים. ויש מן החכמים שאומרים שקודם ביאת המשיח יבוא אליהו. זאת אומרת למה? כי הוא כותב שבתחילת ימות המשיח. אתם יודעים מה זה בתחילת ימות המשיח לפי הרמב״ם פה, לפי הפשט? אחרי שיבוא המשיח ויחזרו משפטים וכו', אז יהיה מלחמת גוג ומגוג.
זה מה שהוא כותב בתחילה בהלכה י"ב. אחרי זה הוא אומר, ויש מן החכמים. משמע שהדעה העיקרית הרמב״ם מוחז שזה יהיה לאחר ביד משיח. אחר כך כותב הרב, ויש מן החכמים שאומרים שקודם ביד משיח יבוא אליהו. ובכלל יש כאלה שמחלקים בין משיח בן יוסף, משיח בן דוד וכו'. ואומר רבנו הרמב״ם, שורה שצריכה להיות חרוטה אצלנו. וכל אלו הדברים וכיוצא בהן, והלשון של הרמב״ם מדוקדקת, ואנחנו מדקדקים ברמב״ם כמו במקרא, אומר הרמב״ם, וכל אלו הדברים וכיוצא בהם, לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו. שדברים סתומים הם אצל הנביאים, וגם החכמים אין להם קבלה בדברים אלו, אלא לפי הכרעי הפסוקים, ולפיכך יש להם מחלוקת בדברים אלו. אתם שומעים? זאת אומרת, אומר רבן הרמב״ם, שכל אלו הדברים, כל בא לרבות, וגם כיוצא בהן, כל הפירות הנושרים, לא ידע אדם איך יהיו, עד שיהיו. ואומר הרב, ועל כל פנים, אין סידור הוויית דברים אלו ולא דקדוקיהן עיקר בדת, ולעולם לא יתעסק אדם בדברי האגדות ולא יעריך במדרשות האמורים בעניינים אלו וכיוצא בהם, ולא ישימם עיקר, שאין מביאים לא לידי יראה ולא לידי אהבה. תגיד, אבל אני מרגיש שזה כן מביא לי יראה וכולי. זאת לא יראה אמיתית. לא יראה אמיתית. כל שני וחמישי קם איזה מישהו ומתחיל לעשות לנו כל מיני עניינים וחשבונות. יש להם מזל של אנשים מזיכרון קצר. חס ושלום, היו יכולים לעשות נזק וחורבן באמונה של בני אדם. ואומר רבנו הרמב״ם, וכן לא יחשב הקיצין. אמרו חכמים, טיפח רוחם של מחשבי קיצין, אלא יחכה ויאמין בכלל הדבר, כמו שביארנו. יאמין בביאת משיח, ודאי 100% יבוא משיח, צדקנו. יחכה לו בכל יום שיבוא, וזהו. אז מה בכל זאת אנחנו צריכים לעשות? במה בכל זאת אנחנו כן צריכים להתעסק? מה שאנחנו צריכים, רבותיי, לעסוק ולהתעסק, זה במה השם יתברך דורש מעמנו היום. מה היום, מה אני היום יכול לעשות, מה רצון השם יתברך ממני, מה יהיה, איך יהיה, כמה ולמה, לא ידע אדם מה שיהיה עד שיהיה. דבר אחד אני יודע בוודאות, שאם ניצלת את היום הזה בצורה נכונה ותכליתית, וזכית לעשות רצון השם יתברך, אז היום הזה מנוצל, היום הזה תכליתי, זכית להפיק ממנו תועלת ואת המרב. ואם חלילה התעסקת בדברים אחרים ובכל מיני דברים אחרים, בזבזת את היום, ואין עבדה כי עבדת הזמן. לכן חשוב מאוד, רבותיי, להדגיש את העניין הזה. ואני רוצה להגיד לכם, רבותיי היקרים, במה אני חושב שכן אנחנו צריכים להתחזק כולנו, ומה אני חושב שאנחנו יכולים לעשות, ואין לי ספק שזה בעצם הפתרון האמיתי. אבל אני חייב להקדים ולומר, אנחנו לא מדברים לגופו של אדם, אנחנו מדברים, רבותיי, על התורה ועל המצוות, ובמה שאנחנו מאמינים באמונה שלמה ויודעים, ברוך השם. אנחנו קודם כל, בראש ובראשונה, צריכים לדעת שיש לנו כאב גדול ועצום שאי אפשר לתאר אותו ולאחות אותו,
על כל דם יהודי שנשפך, על כל ההרוגים ועל כל הפצועים, ובטח ועל הנעדרים ועל השבויים. והלוואי ואני אדבר בשם עצמי, הלוואי ואני הייתי במקומם, שם בשבי, בכל, בכל הדברים הללו, ושהם יהיו בבתיהם שקטים ושלווים ושעננים. אבל רבותיי היקרים, צריכים לדעת, אם אנחנו לא נחפש, נחפשה דרכנו ונחקורה, ונשוב עד השם, אם אנחנו לא נחפש, ואם אנחנו לא נשאל בשלמי הרעה הזו, אם אנחנו לא נבדוק ולא נעשה בדק הבית, ואם אנחנו עכשיו נתעסק רק בדברים אחרים של לחימה ולהרוג בהם ולעשות בהם בשונאי ישראל, ימח שמם וזכרם, אם אנחנו נתעסק רק בזה ואנחנו לא נתעסק בפנים פנימה, אז שנדע רבותיי שאנחנו מפספסים פה בעצם בגדול את המסר האלוקי שהשם יתברך מנער אותנו. זה כבר לא רמז, זה כבר מכה שאי אפשר לתאר אותה. בחורים ובחורות צעירות, ילדים, זקנים, מה זה? אם חלילה וחס לא מפיקים את הלקחים האמיתיים, אז מה התועלת בכל זה? זה מידת אכזריות. כי גם אם אתה עכשיו תקבע בהם, אבל אם אנחנו לא מחשבים מסלול מחדש, אם אנחנו לא עושים בדק בית, אם אנחנו בעצם נשארים אותו דבר, אז אתם יודעים יותר טוב ממני רבותיי שזה רק עניין של זמן שהדברים חוזרים על עצמם. אנחנו כבר לצערנו הרב מלומדים בניסיון, רואים שזה לא עובד. מספיק עם הדמיון הזה שיכולה להיות פה מדינה חילונית שבזה לתורה ולמצוות. מספיק. זה לא עובד, וזה לא יעבוד, וזה מעולם לא עבד. וזה שהקדוש ברוך הוא מתנהל עמנו בהמון רחמים, אי אפשר לבנות רבותיי על זה. הגמרא אומרת, כל אומר הקדוש ברוך הוא ותרה אני ותרו בני מאב, גמרא מוסרת בבא קמא. הגמרא בירושלמי אומרת, קודשא בריך הוא מאריך אפי וגבי דילי. ובכל ספרי התורה והנביאים, בבקשה, ואדם יעבור על התורה מבראשית ועד לעיני כל ישראל, ויעבור על כל ספרי הנביאים מספר יהושע ועד ספר מלאכי, ויעבור על דברי הכתובים מספר תהילים ועד ספר דברי הימים, ויגיד בבקשה אם יש אפשרות אחרת. אין דרך אחרת. הגמרא אומרת שאם עם ישראל עושים תשובה מוטה, ואם לאו מעמיד להם מלך שגזרותיו קשות כשל המן, גוי עז פנים אשר לא יישא פנים לא לנער ולא לזקן. דברים הללו כתובים שחור על גבי לבן. אז אם באדם יגיד לי אני לא מאמין בזה, לא מאמין, אז אני אגיד לו בסדר, אתה מסכן, לא מאמין.
יכול להיות שיש באדם שאומר, לא ידעתי, לא יודע. הרבה פעמים אנשים אמרו לי, שזכו אחר כך ברוך השם עם הרבה ברוך השם מהחומרים שהעברנו, דברים מלמדים, מה שצריך, תורה. אומרים, לא ידענו את הדברים הללו. האמת שעד היום חשבתי דברים אחרים, אבל עכשיו אני רואה, באדם אסור לו להמציא לעצמו איזשהו תזה מסוימת ולחיות על פיה. תבדוק במקורות, אם אתה הולך בדרך הנכונה. אז או שבאדם לא יודע, או שבאדם כופר. אבל רבותי היקרים, אתה לא רוצה להאמין. בעיה שלך. אנחנו כן מאמינים. אני כן מאמין. באמונה שלמה. בתורה, ובנביאים, ובכתובים, ובמשנה, ובגמרא, ובכל דברי תורתנו הקדושה. בנגלה ובנסתר. ועל פי מה שאני מאמין ואני יודע, על פי זאת אנחנו מדברים. ולפי כל מה שכתוב, דבר אחד לא נופל מדברי מרצה. ולפי מה שכתוב, השם מתברך עוד מתנהג איתנו ברחמים גדולים ועצומים. לכן רבותיי, צריך להבין, אני שוב, אני רוצה לעשות אבל סדר בדברים. בלי שום קשר לשום דבר. כל יהודי באשר הוא, אנחנו מתפללים עליו, ואנחנו מתחננים להשם יתברך, שיעריך אף וימתק את הדברים, ושיהיה רפואה שלמה לכל הפצועים, ויחזרו כל הנעדרים, ואנחנו נעשה על זה כל מה שצריך, אם זה בתפילות, ואם זה בתעניות, ואם זה בכל מה שאנחנו יכולים לעשות. באשרי עם ישראל, אני מכיר המון אנשים שברוך השם, קיבלו על עצמם קבלות עצומות, והנה רק עכשיו הגענו מאיזה שיעור שחילקנו ברוך השם, כל הספרונים של ספר הזוהר שכולם יסיימו ביחד באשמורת הבוקר לפני תפילת הנץ, ועוד כל מיני דברים. זה ודאי. ואני אגיד לכם יותר מזה, הקדוש ברוך הוא במשך כל ההיסטוריה של עם ישראל, אפילו כאשר הפנה עורף, אפילו כאשר עשה כל מיני דברים, השם יתברך לא מוותר על עם ישראל. ומגן ומציל. ואפילו זה דומה לילד שאפילו רוצה להתאבד. ואבא יקפוץ ויציל אותו. אבל אי אפשר להתעלם מכך רבותיי, שיש גם מידת הדין בעולם. לא לשכוח את זה. יש מידת הדין. ומי שחושב שאין, או מי שחושב, אז הנה מגיעים דברים כאלו, ומנערים את כולם. וגם במשך כל השנה וכל הדברים שקצת מעורה עם הציבור יודע עד כמה יש. יש דין ויש דיין ואחד מי"ג יסודות התורה, זה הרי אני מאמין באמונה שלמה בשכר ועונש. כך כתוב. והרמב״ם אומר שאם יש יהודי שאפילו אם התעררו אצלו כל מיני דברים, ואפילו עבר על כל מיני עבירות, אבל כל זמן שהוא מאמין בי"ג עיקרים של התורה הקדושה, הוא נחשב מזרע ישראל, הוא יהודי גמור. אבל אם יתערו אצלו אחד מי"ג יסודי התורה, הסתכלו בהקדמה של פירוש, בפירוש המשניות של הרמב״ם, בהקדמה לפרק י"א ממסרת סנהדרין. כותב שזה מה שחלילה מוציא את אותו יהודי מדין של ממש של אמונת ישראל. לכן, תדעו לכם רבותיי, בואו נדבר קצת וננסה להפיק לקחים ונראה במה אנחנו צריכים להתחזק. תדעו לכם,
שהרשות הזאת שניתנה לאותם משחיתים, לאותם חיות, לאותם מחבלים, היא ניתנה להם בשבת קודש, בשמיני עצרת. רבנו הארי כותב בשער הכוונות בדף כ"ו עמוד ג', רבנו הארי מקשה סתירה משתי מאמרים של הזוהר הקדוש. הרי אנחנו יודעים שיש ראש השנה דנים, יום הכיפורים חותמים, ההנהגה של החתימה, ויש בחינה שזה נקרא, אפילו לאחר החתימה, מסירת הפתקים, שזה לתת רשות, שאם חלילה נחתמו דברים לא טובים, אז מסירת הפתקים הכוונה זה שניתנת רשות למחבלים, לשון של הזוהר ושל רבי נערי, למחבלים ולמשחיתים לפעול. ורבי נערי מקשה שפעם אחת כתוב בספר הזוהר שמתי ניתן את הרשות למחבלים? בהושען הרבה. במקום אחר בזוהר כתוב שמתי ניתנת הרשות למחבלים? בשמיני עצרת. אז הרב הוא כותב את זה בדרוש וב של עניין הסוכות, בדף כ"ו עמוד ג', איך מיישבים. הוא אומר כך, והנה בעניין מסירת הפתקים האלו, יש מאמרים חלוקים בספר הזוהר בבית הפרשיות הנזכרות וגם פרשת תרומה, כי במקום אחד אומר כי מסירת הפתקים הוא בליל הושענא רבה, וזה לשונו, ולכן בעי לילה יתעד יצול מעל רשעיו, ובמקום אחר נראה כי הוא נעשה ביום התמינה עד אחד שהוא שמיני עצרת. ואומנם אמיתות העניין הוא זה, כי הנה עיקר הדין נידון ונגמר בחצות הראשון של ליל הושענא רבה, ואז בעת חצות לילה נגמר החותם להיחתם במלכות שבה ונגמר הדין, ואז תקף אחר חצות לילה יתעד יצול מעל רשעיו דמאן דאחתם חס ושלום למיתה, ואז הזמן שיוצא בני אדם לראות את הצלם באור הלבנה שזורחת אחר חצות וכו'. אחרי זה כותב הרב, אמנם עיקר הדין שנידון העולם עתה הוא להימסר הפתקים שנחתמו בנילת יום הכיפורים, אותם שלא חזרו בתשובה כל הים שבינתיים, שמן יום הכיפורים עד יום הושענא רבה, ונמסרים ביד השילוחים לפעול הדין והמשפט למי שנתחייב. אבל אף על פי שנמסרו הפתקים בידם, בידם הכוונה ביד השילוחים הללו, שהם בעצם המשחיתים המחבלים, לא ניתן להם רשות לפעול, המשפט והעונש הכתוב באותם הפתקים עד יום שמיני עצרת, כדי לתת עוד זמן אל החוטאים שישובו בתשובה. זאת אומרת, יש עוד זמן, עוד דבר וכו'. שוב רבותיי היקרים, שיהיה ברור, כל ישראל עריבים זה לזה. לפעמים גם כל אחד יכול להיפגע. מתי שפורצת אש, אז כתוב שגם גדיש היא אוכלת. אבל ודאי שזה מחמת האבונות שלנו רבותיי. הצור תמים פעולו, ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר. רבותיי, שיהיה ברור, כולנו שמענו את התיאורים המזוויעים ביותר שהייתה באותה מסיבת טבע, ואם אנחנו נשים את הדברים על השולחן, מה זאת מסיבת טבע? מסיבת טבע זה שם מעוברת, כן? זה שם בהסוואה. מי שטיפ טיפה מבין, מסיבת טבע זה מסיבת אסיד. אתה, רבי בן זיקרי, עשית ככה. ככה זה לא. אולי ככה אתה עושה. או. מסיבת אסיד, מסיבת טרנס,
זה מסיבה רבותיי עם טריפים, עם כל מיני חומרים כאלו ואחרים. לצערנו הרב, עם מוזיקה רועשת ובקושי לבושים וסמים, ולמה עושים את זה בטבע? שיהיה כמה שפחות הפרעה. ואנחנו מדברים על כמות שמדברים שבין 3,000 ל-5,000 משתתפים. אני בכוונה אומר בין 3,000 ל-5,000 משתתפים, כי אני לא יודע בדיוק. אז אני אומר לכם מהסכום של המינימום ששמעתי עד הסכום של המקסימום. בין 3,000 ל-5,000 משתתפים, בעיצומה של יום שבת קודש, בחילול שבת נורא, ביום מסירת הפתקים. רבותיי, רבותיי, צריך להתעורר. העולם הוא לא הפקר. אני אומר את זה בכאב. אני באמת אומר את זה בכל הכאב שיכול להיות בעולם. זה אנשים שלנו, זה אנשים מבשרנו. העולם לא הפקר. חבל עליכם, חבל עלינו, חבל על עם ישראל. העולם לא הפקר. יש דין, ויש דיין, ויש תורה, ומשה אמת, ותורתו אמת. ובתורה כתוב מה מותר ומה אסור. ובתורה לא כתוב שאם עוברים על מה שאסור, אז הקדוש ברוך הוא מתעלם מזה. לא כתוב ככה. כתוב אל רחום וחנון. כתוב אל מלא רחמים. אבל יש גם מידת הדין, מלך אוהב צדקה ומשפט. וקודש הבריך הוא מעריך הפה. וגבי דילה. ברגע שאין שום שינוי, שום דבר, אין ספק שבעולם, לכל אדם שטיפה מאמין, שזה רק עניין של זמן. ואם חלילה וחס לא משנים כיוון ולא חוזרים בתשובה, אז זה רק ההתחלה. רק ההתחלה. המחבלים האלה, החלאות הללו, חיות האדם הללו, הם הזבל שבזבלים, הם אבל וריק. אבל אם ניתנת להם הרשות, רבותיי, מי שלא מתעורר ומי שחושב עכשיו רק עכשיו לעניין של נקמה וכולי, אין בעיה. אבל מי שלא עושה בדק הבית, לא הועילו כלום. די לחכימה ברמיזה ולשתיה אפילו לא בקורמיזה. אפילו שמקים אותו לא מבין על מה מקים אותו. אני מדבר עלינו. אנחנו חייבים להתעורר, לעשות חשבון נפש. ושלמי הרעה הזאת? תבדקו בכל התורה כולה. בן אדם חייב להאמין בהשגחה פרטית. שום דבר לא קורה סתם ובמקרה. שום דבר. רבותיי, תדעו לכם, אני הרבה פעמים עושה שבתות מחוץ לעיר. אפילו שקשה לציבור שלנו ברוך השם, ואנחנו רגילים לעשות להם הרבה שיעורים וכולי, וככה בחממה. אבל יש ברוך השם
הרבה פעמים בריתות בשבתות. אז אנחנו הולכים ועושים שבתות בכל מיני מקומות בשביל הברית, ואני באמת מזדעזע. אני מזדעזע בכמויות של החילולי שבת שישנם. השם עדי בשמיים, כמה אני מתחנן אליו, ריבונו של עולם, תמתין בסבלנות. אנחנו נעשה הכל. נשתדל שכל עם ישראל, כל מי שמזרע ישראל, כל מי שיש לו ניצוץ לנשמת ישראל, כמו כל מי שעמדו אבותיו על הר סיני, אנחנו נשתדל להחזיר אותו אליך, ריבונו של עולם, בעבותות האהבה, כולם ישמרו שבת, כולם השתדלו. עוד טיפ-טיפה זמן, ריבונו של עולם. קשה להגיד את המילים האלה, אבל כביכול אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא כאילו הוא צריך אותנו, אבל אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו. עוד קצת סבלנות. אני ממש מפחד. אני אגיד לכם בשיא הכנות, אני באמת באמת מפחד. אם בן אדם זוכה ללמוד תורה והוא מאמין במה שהוא לומד, זה פחד פחדים לראות את הדברים האלה, רק לחשוב מה עלול לקרות אם מידת הדין נמתחת. תסתכלו בבקשה בהיסטוריה, היו קהילות ישראל רבותיי, שאם היה אחד מחלל שבת, אחד בכל העיר, היו מטפלים בזה תכף ומיד, בשביל שהוא לא יביא צרות על כל העיר. ואין דבר כזה, אני בבית שלי, אני עושה, אני... מה זה בבית שלך, אומר הזוהר הקדוש, את המשל המפורסם, כולם נמצאים באותה ספינה, יבוא בן אדם, יקדח חור בחדר שהוא נמצא בו. מה תגיד, אני עושה חור, זה בחדר שלי, הלו, חיה ותן לחיות, תנו לחיות לחיות, תנו לפיות לחיות, יש כל מיני סיסמאות. תגיד לו, אבל החדר שלך נמצא בתוך הספינה שלנו. אתה מזיק לא רק לעצמך, אתה מזיק לכולם. זה פחד פחדים לראות את הדברים הללו, לראות עניינים רבותיי של צניעות. זעק מרן החפץ חיים בכנסייה הגדולה שהייתה של אגודת ישראל, שכל גדולי ישראל באותו זמן, זעק כי יראה בך ערווה דבר ושב מאחריך.